אירועי שבוע הספר העברי הפכו להיות אירוע ממוסחר שמאפשר רק לגופים שידה משגת את התשלום עבור דוכנים להשתתף בהם. פועל יוצא של זה שהם פרסומים חברתיים וביקורתיים אינם נגישים לקהל הרחב. אירועי עת לשינוי למעשה מציעים אלטרנטיבה ונגישות לפרסומים שלא משתתפים באירועי שבוע הספר הרגילים, ובנוסף להציע גם חיבור בין תרבות וקהילה ואמירה ביקורתית שבמסגרת הממוסחרת הרגילה אין לה מקום. לי אישית היה כיף לראות אנשים מעלעלים בספרים ובודקים ורואים וקוראים ומעריכים ומעבירים גם ביקורת, והמגע הזה הוא מגע מאוד חשוב שמאפשר גם לחשוב ולראות מה הפרויקטים הבאים ומה הדברים הבאים. אני מאוד התרשמתי, אני לא ידעתי כמה כוח משיכה יש לאירוע אלטרנטיבי לספרים, וזה... זה היה די מדהים, כלומר כל בן אדם שסימנתי בי קטן שמחרתי לו חוברת, אז גם דיברתי איתו לפחות איזה 10 דקות. ביקורת הוא גוף לא מטרות רווח שהתהווה בשנה האחרונה, והמטרה שלו להציע אלטרנטיבה לספרות הילדים הקיימת. אנחנו משתמשים באסטרטגיה של קידום ספרות ילדים אומנותית עם אחריות חברתית, על מנת להעלות מודעות בקרב ילדים לערכים של שוויון, צדק חברתי, זכויות אדם ושלום. אני חושבת שהאירוע השיג את מטרתו מבחינת להוות אלטרנטיבה לשבוע ספר שהולך ונהיה יותר ויותר מסחרי עם הזמן, וכבר בכל מקרה מבצעים לא מבצעים, החנויות עושות מבצעים יותר גדולים שבוע ספר, שבוע ספר עושים מבצעים יותר גדולים החנויות, וזה בסופו של דבר רק עניין של למכור, וזה הולך נהיה פחות ופחות נגיש, זה לא ממוקם במרכז העיר, זה לרוב ממוקם בחוץ וצריך אוטו, וכבר הולכת לאיבוד כל החוויה הבין אישית. יש פה הרצאות במשך היום, הרצאות בברבור והרצאות בבית ווינר, שהנושא שלהם זה החיבור בין ספרות ואומנות לקהילה. במסגרת האירוע עת לשינוי אנחנו מקיימים תערוכת איורים בגלרת ברבור. התערוכה היא בעצם איורים מחודשים לטקסט של דירה להזכיר, הטקסט המכונן, כשהכוונה בעצם פנינו למאיירים, מפורסמים יותר, מפורסמים פחות, שיעירו מחדש את הטקסט דירה להזכיר, תוך התייחסות לכל הערכיות שבטקסט הזה, ערכים של חברה, שלום, חמלה, אהבה, גזענות, וכל מה שאנחנו מחפשים נמצא שם. השנה שטיל חוגג 25 שנה לעשייה שלו, לעשייה לשינוי חברתי, ואנחנו מאוד שמחים להיות פה. אני חושבת שהאירוע הזה מאוד מאוד חשוב מבחינת החשיפה החדשה לקהל חדש של חומרים, של ארגונים לשינוי חברתי, של ספרות קצת אחרת, של ספרות ביקורתית ושפותחת את הראש. וזה משהו שפעם ראשונה שקורה בארץ בעצם. החיבור הזה בין הספרות, בין העשייה החברתית, בין התרבות, בין התערוכה הנפלאה שיש כאן. ומה שקורה פה זה מקסים.